אהלן. טוב, אני קצת מתרגשת כי באמת פעם אחרונה שהייתי פה, הייתי מש"קית חינוך והולכתי את החיילים שלי פה, כן? והולכתי את החיילים שלי פה, ובחיים לא חשבתי שאני אמצא את עצמי עומדת פה בערב כזה, מדברת על מה שאני הולכת לדבר, כי עד גיל 19 לא עסקתי בקפיצה לגובה. התחלתי את הקפיצה לגובה באמצע הצבא, ולכן אני מתחילה את הסיפור שלי למעשה גיל 19. אז ככה, הפאק-אפ שלי הוא כזה. אני התחלתי את הקפיצה לגובה, כמו שאמרתי, בגיל 19, אבל לא הספקתי אפילו לעשות פאק-אפ, הייתי אנדרדוג כל הזמן. הייתי מספר 2. הגעתי לקפיצה לגובה, ומההתחלה אמרו, היא לא נראית כמו קופצת לגובה, היא לא מספיק גבוהה, כי רוב הקופצות הן 1.80 מטר פלוס. והייתה מישהי מחיפה, שהייתה 1.86 מטר גובה, ארוכה כזאת, גבוהה, רזה, ותמיד היא הייתה נחשבת מספר 1. וכשאני התחלתי את הקפיצה לגובה בגיל 19, השיא שלי היה 1.57 מטר. וחוץ ממני פחות או יותר, ואולי קצת המאמן שלי, אנחנו היינו אנשים היחידים, ואימא שלי, חשבו שאולי אני יכולה לקפוץ לגובה, וגם, אולי רק כתחביב. אבל אני האמנתי שיש בי איזה משהו, והשתפרתי. השתפרתי בערך בכל שנה ב6 סנטימטרים, עד שהגיעה שנת 2010, אני עדיין מספר 2, יש מישהי אחת בארץ, השיא שלה 1.85 מטר, באותה שנה, בשנת 2010, היא עושה 1.86 מטר, כולם מדברים עליה. ואני עוד אחת. ואני הרגשתי שיש בי איזשהו שיפור, והגיעה התחרות בחיפה, שנת 2010, חודש מאי. והרגשתי שזהו, זה הרגע שלי, אני הולכת להיות מספר אחת בארץ. הרגשתי את זה. ומתחילים את התחרות, אני עוברת 1.80 מטר ניסיון ראשון, עד אז השיא שלי הגעתי כבר להיות 1.84 מטר, וגם היא עוברת 1.80 מטר, אבל מניסיון שלישי זה היה ברור שלי הייתה תחרות יותר טובה. אנחנו מעלים את הרף ל-1.86 מטר, היא בוחרת לוותר על הגובה, אני אמור להוציא אישי שלי, אני קופצת 1.86 מטר בניסיון שני עם פער מטורף. מעלים את הרף ל-1.88 מטר. עד אותה שנה, שיא ישראל עמד על 1.87 מטר. כלומר, שמו סנטימטר מעל שיא ישראל. וזהו, אני הרגשתי שזה אצלי, עשיתי שיא אישי, והרגשתי איפשהו שעשיתי כבר את שלי. שיפרתי את השיא האישי שלי, אני בטוח ניצחתי אותה, אין סיכוי עכשיו שאם איך שהיא קפצה 1.80 מטר, היא מנצחת. ניסיון ראשון. היא עוברת, היא לא עוברת, אני לא עוברת. ניסיון שני. היא לא עוברת, אני לא עוברת. ניסיון שלישי. היא עוברת, אני לא עוברת. בום, אני רואה הכל נופל. היא בשמיים, שיא ישראלי חדש, 1.88 מטר בקפיצה לגובה. 10 שנים מאז שלא נשבר שיא ישראל בקפיצה לגובה. ואני רק זוכרת אותי ואת בעלי היום ואת ההורים שלי. הולכים לסטלמריס, יושבים במסעדה ולא מדברים. ועובר חודש אחר כך, הייתה אליפות ישראל. והמאמן שלי בא ואמר לי, זה לא הגיוני שאת עשית שיא אישי ולא המשכת יותר, את כאילו עזבת. ואז הוא אמר לי, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. עכשיו, מי שאמר את זה, זה יוגי ברה, שזה ספורטאי, די דגול. ואני לא הבנתי מה זה אומר, זה לא נגמר עד שזה נגמר, זה לא נשמע הגיוני בפעם הראשונה שאתה אומר את זה. חודש אחר כך, יוני 2010, אליפות ישראל, אני באתי ממוקדת. באותה תחרות, אני שיפרתי את שיא ישראל פעמיים. עשיתי גם 1.89 מטר, גם 1.91 מטר. אתם יודעים עם כמה היא סימה? 1.80 מטר. מקום ראשון 1.91 מטר, מקום שני 1.80 מטר. ואמרו לי, דרך אגב, יש לך עוד צ'ופר קטן? עשית קריטריון לאליפות אירופה לבוגרים. עכשיו, אני בחיים שלי לא הייתי בתחרות בוגרים, כי היא תמיד שלחו אותה, כי אני תמיד הרי הייתי מספר 2. אמרו לי,
רק שתדעי, יש בעוד חודש מהיום אליפות אירופה בברצלונה. טוב, סבבה, אליפות אירופה. נורא נורא התרגשתי. כשאני מגיעה לתחרות, המאמן שלי אומר, יש מוקדמות, יש גמר. בשביל לעלות לגמר, את צריכה לעשות 1.92 מטר. אוי. טוב, עד עכשיו אנחנו נראה את הסרטון. Israelin ennätti 192 ja hän ylittää tuon korkeuden. Ja sieltä tulee aika hurjaa tietoa sieltä radalta. Tänä tulee siis Kari Ahosen, eli hänen valmentajansa suunta. Verko Kinnusta hän on oikein ylittänyt jotain radalta pois. Okei, okay, mutta paljon ymmärrä fakapseli. הייתי כל כך בהיי, עשיתי סי ישראלי, עליתי, הייתי הישראלית הראשונה שעתה לגמר אליפות אירופה בקפיצה לגובה, כאישה ישראלית בכלל. ופתאום הגעתי, והייתי בהיי, הייתי יותר מדי בהיי. והגעתי לגמר, איפשהו חשבתי שעשיתי את שלי, וקפצתי רק 1.85 מטר בגמר. חצי שנה אחר כך עוד אליפות אירופה. ועוד פעם, הפעם הקריטריון לעלייה לגמר הוא 1.94 מטר, שזה דרך אגב היה הקריטריון הכי גבוה אי פעם לתחרות לבוגרים. והפעם עשיתי את הקריטריון, עליתי לגמר, עוד פעם עשיתי שיא אישי, ואמרתי לעצמי, דניאל, הפעם בגמר את נותנת את כל כולך, זה לא נגמר, את יכולה לקפוץ אפילו יותר מ1.94 מטר. אז זה עבד לי כמעט, והגעתי למקום רביעי. ומבחינתי זה, כן, זה איזשהו פאק-אפ, אבל זה רק אומר לי שבפעם הבאה אני לא אסתפק ברביעי ולא בשלישי ולא בשני, אלא רק בראשון. תודה רבה דניאל, וכמיטב המסורת, ספל פאק-אפ. מי מספר אחד עכשיו? אוקיי, כמה דקות לשאלות? אם יש, בוא נראה, מהר, אני מסתכל. קרן! לא? מתפדחת? בסדר, זה פאק אפ נייט, מותר הכל. לא? עוד מישהו? באמצע, באמצע. פשוט תגידו, כי אני לא רואה. כן, כן, יאללה. למה בגיל 19 להיכנס לספורט חדש שלא עשית אף פעם? בגיל 14 נשלחתי מתחרות בתי ספר לקפוץ לגובה. קפצתי במספרת 1.57 מטר, המאמן שלי זכר אותי. הוא כל הזמן אמר לי, בואי לקפוץ לגובה, בואי לקפוץ לגובה. אתלטיקה לא כל כך עניין אותי. ואז בגיל 19 הוא פשוט הזמין אותי לאליפות ישראל. לקחתי מקום שלישי לבוגרים. באתי ישר מהצבא, מהטירונות, ואמרתי, אם אני לוקחת מקום שלישי לבוגרים, אז כנראה שיש לי עתיד בנושא. אגב, אני בתיכון גם קצת דומה. מה אתם צוחקים? פה אמיתי. היה את הקטע שהולכים לאליפות בתי הספר, אני חושב שזה היה של כל הארץ, בכיתה י"א, ולא היה מי שהלך לתחרות לקפיצה לרוחק. אז שלחו אותי, אבל לא באמת קפצתי כל כך טוב, פשוט אף אחד לא רצה ללכת. אז הלכתי וחשבתי שזה יהיה כמו בסרטים שברגע האמת, כאילו פתאום אני... אמרו לי, זה יורדים לקפוץ, וזה לא קרה. נראה לי הייתי תוצאה הכי נמוכה, או שנייה הכי נמוכה בתחרות, אבל בסדר, לא כולם נועדו לגדולות. תמיד כששואלים אותי איך לרוץ לקפוץ לגובה, אני אומרת, תרוצו מהר ותקפצו גבוה. שאלה אחרונה אם יש, אם לא, כן? יש שם מלא, רוב, אוקיי. כן, עם הלבן. את רואה גם את ההצלחות שלך? גם עם עד שתהיי מקום ראשון באירופה? אני רואה את זה, אני רואה את השיפור, אני רואה את ההצלחות, אבל אני תמיד רעבה. אני לא חושבת שאני אי פעם אהיה שבעה. וזאת שאני יודע? כן! את יודעת שהיית רצינית. נכון. איך
אני רק אחזור. רותם שלנו, האהובה, יודעת שדניאל הייתה רקדנית, אז שואלת, אז איך הגעת, איך עשית את השיפט הזה להיות פתאום קופצת לגובה? כי אני דווקא מצאתי הרבה נקודות דמיון. הרבה חושבים שספורט זה קצר, מהיר וחזק, אבל לא, זה לפעמים ארוך וגמיש ונכון. ודווקא מצאתי הרבה נקודות דומות. ואני חושבת שדווקא בגלל שהייתי רקדנית, זה נתן לי יתרון על פני ספורטאיות אחרות. תודה רבה.